מרכז, וכל מי שחי בצפון יודע שהם תמיד מאחרים, אז קבלו אותו, אני לא צריך להציג, משה רנדבן. קודם כל, הכי חשוב, כולם לחייך יפה, שיהיה לנו סלפי, לעלות לרשתות. רגע, עוד פעם אחד יותר טוב. טוב, ערב טוב רמות! אני רוצה להתחיל מציטוט קצר. מחברי ההצהרה על זכויות האדם והאזרח, ההצהרה הקלאסית של המהפכה הצרפתית הגדולה, המהווה עד היום את מקור ההשראה לכל שוחרי החופש בעולם, העניקו לאזרחים גם את הזכות למרוד במשטר השולל את חירותיהם. ואילו מחבריה של הצהרת העצמאות של 13 המושבות באמריקה קבעו כי בקום משטר עריצות העם לא רק זכאי אלא חייב להפיל משטר כזה. את זה אמר מנחם בגין לפני 60 שנה, ב-1963. והנה אנחנו היום, ב-2023, ומדינת ישראל נחטפה על ידי רודן שיושב כאן לידינו. בואו נעשה לו רעש. מדינה שנחטפה על ידי רודן שמוביל ממשלה קיצונית, קנאית, שוביניסטית, פשיסטית, מיזוגנית, שמנסה לשנות את שיטת המשטר בישראל. עכשיו שתבינו, כשאנחנו אומרים משטר דיקטטורי או ממשלה קיצונית או דיקטטורה משיחית, אז בצד השני חושבים שאנחנו נביאי זעם, שאנחנו מדמיינים. אז חשוב שכל אחד ואחת פה, גם מי שרואה אותנו בבית, יבין, אנחנו לא מדמיינים כלום. היום על שולחן הכנסת יש 225 חוקים, 225 חוקים, 83 חוקים לריסוק מערכת המשפט. חמישים וחמישה חוקים לפגיעה בזכויות אדם של נשים, של להט"בים, של כל מי ששונה מהקנאים האלה. למעלה מ-30 חוקים שהמטרה שלהם היא הדתה ברורה. 26 חוקים שהמטרה שלהם היא לפגוע בתקשורת החופשית, ועוד 26 חוקים שהמטרה שלהם היא פגיעה בטוהר הבחירות והשחתה של המגזר הציבורי. זה לא בראש שלנו, זה על שולחן הכנסת.
הזה 225 חוקים, נעמד ציבור שמפגין כבר 7 חודשים. אני אתן לכם נתון שקיבלנו מסקר מלפני כמה שבועות. במדינת ישראל מינואר עד יולי יצאו להפגין ברחבי הארץ 2.2 מיליון אזרחים. למעלה משתי מיליון אזרחים יצאו לרחוב לפחות פעם אחת, ולמעלה מעוד 4 מיליון אזרחים מתנגדים להפיכה המשטרית. כל הסקרים של החודשים האחרונים מראים שלממשלת חורבן הבית של נתניהו יש במקרה הטוב 20% מהציבור שתומכים במהלך שלהם. ממשלה קנאית מנותקת שפועלת ללא מנדט ציבורי. אנחנו בתחילת הדרך ניסינו לפעול נגד אסופת החוקים שהם קוראים לה בשם השקרי הרפורמה המשפטית. ההנחה שלנו הייתה שהם יראו שהציבור מתנגד כל כך לרפורמה המשפטית הזו והם ירדו מכל הרעיון של הפיכה משטרית. אבל מה שהם הראו לנו בהצבעה על ביטול עילת הסבירות, שהגיע אליהם הרמטכ"ל וראשי מערכת הביטחון ואמרו להם שביטחון ישראל ייפגע, הם צפצפו עליהם. כשהגיעו אליהם נגיד בנק ישראל, כל בחירי המשק וכל בחירי ההייטק, ואמרו להם שהכלכלה תתרסק, הם צפצפו עליהם. ומהרגע שהבנו שמדובר בממשלה מנותקת, שאין לה קווים אדומים ואין לה כאבי בטן, אנחנו צריכים לקרוא מפה והלאה בצורה ברורה. או שאתם עוצרים את כל 225 החוקים של ההפיכה המשטרית, או שהציבור בישראל יזרוק אתכם לפח ההשפעה של ההיסטוריה. החודשים הקרובים הם קריטיים לעתיד מדינת ישראל. אנחנו נמצאים בצומת שבסופו יוחלט האם מדינת ישראל יוצאת בקצה כמדינה מערבית, פלורליסטית, דמוקרטית, יהודית, או שמדינת ישראל הופכת להיות מדינת חנמאל. ולנו יש 4 דברים שאנחנו חייבים לזכור ולהתמקד בהם כמטרות המחאה לחודשים הקרובים. הדבר הראשון, אנחנו חייבים לצאת בספטמבר ולתת גב לבית המשפט העליון, ליועצת המשפטית לממשלה. הדבר השני שאנחנו צריכים לעשות זה ללכת להביא את אותם 10% מהציבור הישראלי שהצביעו לממשלת השקר הזו, והם לא רוצים את ההפיכה המשטרית. הם צריכים להיות כאן איתנו להפגין למען ישראל ליברלית וחופשית. הדבר השלישי שאנחנו צריכים לעשות זה להמשיך לעמוד כחומה בצורה מול ממשלת החורבן ולהעביר להם למען הסר כל ספק
שהציבור במדינת ישראל הוא חומר לא טוב להפוך אותו לנתינים. אף אחד מהחוקים האלה לא יעבור. על כל חוק נילחם, על כל חוק נצא לרחובות, על כל פיתורים של פקיד ציבור, אנחנו נעבוד בהם. והדבר הרביעי והאחרון, ובזה אני אסיים, אני יודע שהם רואים את הסרטונים האלה, אז אני מדבר פה גם לממשלה. קו אדום ברור ובוהק. אם ממשלת החורבן תחשוב אפילו לסרב לפקודה מבגץ, לפסיקה של בגץ, הממשלה הזו תהפוך מיידית לממשלה מורדת. לא משבר חוקתי ולא שום שם שהם מנסים לסבן. ממשלה שמסרבת לפסיקת בגץ היא ממשלה מורדת. וממשלה מורדת מחובתו של הציבור ומחובתם של ראשי מערכת הביטחון ומחובתם של ראשי מערכת אכיפת החוק לעשות הכל כדי לעצור אותה.